בואו נדבר על הבעיה המרכזית של ישראל בתקופה האחרונה, הקורונה. תקופה שהובילה אותנו להסתכל על דרכי התמודדות של מדינות שונות, לנסות ולחקות את ההצלחות הפופולריות ולהימנע מהטעויות של האחרים. להיכנס לסגר ראשון, שני ושלישי. טוב, נו, אז כנראה שדרך הפעולה שלנו לא הייתה מוצלחת ביותר. אבל אל תתייאשו. מה אם אני אגיד לכם שהאלגוריתם שבלינו יכול לקחת את הנתונים היבשים האלו ולהשתמש בכלים מעולם הטכנולוגי והחדשני ביחד עם כלים מעולם הפסיכולוגיה, להיכנס אותם לאלגוריתם אחד ייחודי ולהגיע לפתרון הטוב ביותר עבור המדינה שלנו. במחקר השתמשנו במאפיינים חדשניים ובנתונים שנאספו באמצעות שאלונים המכילים בעיות בחירה מרובה, ולאחר מכן שאלות מטה-קוגניציה כמו כמה אתה בטוח בתשובה שלך או כמה מהנשאלים האחרים לדעתך יבחרו את התשובה הנכונה. בעזרת שיטת סיווג המבוססת על למידת מכונה ובפרט על אלגוריתמי סיווג, שכללנו הכל למודל אחד שלומד ממאגר הנתונים שלנו ונותן לנו סיווג עבור הבעיה המבוקשת. כפי שניתן לראות בגרף, לאלגוריתם MLS אחוזי ההצלחה הגבוהים ביותר בהשוואה לשיטות סיווג פופולריות אחרות. בשורה התחתונה, חוכמת העדר אינה בהכרח הדרך הכי מוצלחת, והאלגוריתם החדשני MLS ייתן לכם את הפתרונות הטובים ביותר עבור הבעיות שלכם.